ועדה מחליטה על שישה מדליקים, והם לפניכם כאן. אנחנו, רעייתי ואני, מאוד שמחים וגם נרגשים להיפגש עמכם כאן. אתם יושבים בחדר של ממשלת ישראל, ואני חושב שיש בזה הרבה סימבוליקה, משמעות, שכ-70 שנה אחר האסון הכבד ביותר שפקד את עמנו ואת האנושות, אתם, ניצולי השואה, יושבים כאן במרכז הריבונות של העם היהודי, במדינתו החדשה, בארצו העתיקה. זה דבר שהוא אולי יותר סמלי מכל דבר אחר. אני חושבת שמה שאני אומר בפני הנאספים מחר, הוא באמת העניין הזה של להישאר ולשמור על זהות ולבנות בית. להיות פרודוקטיבי, אני חושבת שזה חשוב.